פטל. תגידי שלום אריה. שלום אריה. את רוצה לבוא איתי? לאן? לברר מי זה מיץ פטל. כן. הבית של מיץ פטל עמד בקצה חורשה. היו לו בילונות צהובים, חלונות ירוקים ודריסים אדומים. החיות בחורשה שאלו, מי הוא מיץ פטל? מי הוא מיץ פטל? אבל אף חיה לא ידעה. מי זה? מירפה ואריה. לא. בינגו. אבל איזה חיה אתה? תגיד להם. אבל איזה חיה אתה? אני ארנד. די, אופק, אל תגלה. אופק, אופק, אולי יש רעיון, אולי תתחבו ותחכו שמיץ פטל יצא. ואז תדעו מי הוא. בואו, תתחבו. לא, אתה צריך להתחבו פה, פה, פה. לא, קודם שניהם בשיח. קודם שניהם בשיח, בואי. קודם שניכם בשיח. טוב, אבל אריה צריך להגיד לג'ירפה, אבל רואים לך את הראש. תגיד לה. אז אולי תעברו לשיח לעץ, תעברו לעץ הבא. יש לי רעיון לשיבה, אריה, נתחבא מאחורי עץ גבוה. התחבאו מאחורי בראש גבוה. אמרה ג'ירפה בעצב, אבל אריה. אבל אריה. מה שאל אריה? הראש שלך, אוי, מתנדב שלך. מי שפטל מירה ולא יצא מהבית. ישבו שניהם. עמדו שניהם עצובים ולא ידעו מה לעשות. אז אמר אריה, תתחברי מאחורי עץ גבוה ואני מאחורי שיח רחב. נראה לי נהדר. יהיה מאחורי שיח רחב. התחבאה ג'ירפה מאחורי עץ גבוה. עמדו בשקט בשקט והביטו אל הבית של מיץ פטל. ג'ירפה צריכה להתחבות מאחורי העץ. פתאום נפתחה הדלת ודגים קטנה לבנה נחמדה ויפה. הציצה. הנה מיץ פטל! הנה מיץ פטל! צעק אריה. מיץ פטל שמע את הצעקה ומיד סגר את הדלת. אוף, תראה מה עשית. אתה עולה ונערה! אמרה ג'ירפה בקץ. בכה אריה והבטיח כי לא יצעק שוב. עמדו בשקט בשקט וחיכו. פתאום נפתחה הדלת, ומה הם ראו? שתי אוזניים ארוכות, לבנות, מבריקות, חלקות. הנה מיץ פטל! צעקה הג'ירפה. מיץ פטל שמע את הצעקה ומיד סגר את הדלת. את רואה? את רואה? בגללך! כעס אריה. בכתה הג'ירפה והבטיחה לא לצעוק שוב. עמדו בשקט, בשקט וחיכו. ואז נפתחה הדלת, והם ראו רגל לבנה, ועוד רגל לבנה. שתי אוזניים לבנות, גוף לבן וקטן, ג'ירפה לחזור לרחוב. הם עמדו בשקט בשקט, ולא צעקו. הנה סוף סוף, מיץ פטל הארנב. לקח מיץ פטל מהדלת. אופק, חזרה למקום. אנחנו כבר יודעים מי אתה. אנחנו כבר יודעים מי אתה, קראו הג'ירפה ואריה מאחורי העצים. אתה לא, אף אחד לא יודע מי אני. זה סוד. זה סוד. אתה מיץ פטל. די, יושבים. אבל אנחנו יודעים מי אתה, ואתה לא יודע איפה אנחנו. קראו הג'ירפה ואריה. אופק, תתחבא. הביט מיץ פטל בכל הכיוונים, ולא ראה שום חיה. אז מי אני? נראה אם אתם יודעים. יודעים. אתה, לא קודם. אתה, לא, תקשיבו לאימא ותקשיבו. אתה.
פיל. אתה פיל. לא ולא. אתה אולי יתוש. לא תשאיר. נכון, יתוש. תגידי, שטויות. שטויות, זה לא נכון. אתה נאמר, תגידי שאתה נאמר. אתה נאמר, אבל גם... נכון, אריה אמר יתוש. עכשיו אריה אומר צפרדע. שאל לי מצפרדע. צפרדע. לא, לא ולא. דני, לא, אולי... אתה חזיר. שבת הזה, אתה חזיר. צפרדע היא בטבע כזה. אתה חזיר. לא, תשאולי ירדני. ירדני, תגידי חזיר. אתה חזיר. אתה... לא, לא ולא. עכשיו אתה. ואז צעקו האריה והג'ירפה ביחד. תצעק אופק, תגיד, התחרות. התחרות. מסביב לעצים. יאללה, מסביב לעצים. מעד לבית. אחת, שתיים, שלוש. והם התחילו לרוץ. מצפתל רץ מהר, דילג וקיפץ, רץ ודילג, קיפץ ורץ. אני צריכה לבוא את הג'ירפה, הגיע לבית, הגיע לבית. נכנס פנימה וסגר את הדלת, רק מצפתל. הגיע הג'ירפה נושמת ומתנשפת. הגיע אריה נושם ומתנשף. הביטו למעלה, הביטו למטה. ימינה ושמאלה, קדימה ואחורה. ומצפתל? איננו. איפה מצפתל? איפה מצפתל? שאלו. צלצל אריה בפעמון הקטן שבדלת. נינדון! נינדון! מי זה מצלצל? זה שם. תגידו עוד פעם. יאללה, לצאת להשתחוויה, לצאת לעשות להשתחוות. לעשות קידה, לקוד קידה, אופק, אתה אוהב את זה. רגע, רגע, רגע. כל הכבוד, כל הכבוד. קודם רק אריה, אריה תיצא. קבלו בבקשה את אריה. כל הכבוד. להשתחוות. אלינו, אלינו, לקהל. לקהל, אופק, לקהל. כל הכבוד. עכשיו תבוא ותעלה לבמה הג'ירפה, ירדן גולן. ועכשיו יש שכבות, יפה מאוד. וקבלו את המצפתל, יאלי גולן. עכשיו כולם ביחד, נחזיק ידיים, נחזיק ידיים, שלוש, ארבע, ו... מרים. ומצפה הג'ונגל.